רבותיי, יום אחד שאתה לא... שאתה פתאום מתחיל לזלזל, תדע לך, רבותיי, ראשית גויים עמלק. ראשית, תן לי רק את הראשית, תן לי פינה, תן לי להיכנס, אני אקרא אותך. אל תיתן לו פתח. לפתח, חטאת, רובץ. הוא נכנס ורובץ, הוא נהיה בעל הבית. אנחנו צריכים לדעת אם יש תורה, יש אלוקים. השם אלוקים אמת, זה עד הסוף. לא חצי אמת. אני לא מכיר משהו שזה חצי אמת. אם זה אמת, אז לכו אחריו עד הסוף. למה אתה משחק? אם טלוויזיה זה דבר שהוא אסור בבית, למה אני אחזיק אותו? השם לא מסכים לזה. אז יש כאלה... איי, איי, איי. פעם היה לי אחד בשיעור, הייתי אוהב אותו. היה בכל שבוע על השיעור, אבל לא ראיתי דבר כזה. הוא היה נעול עם עצמו. הוא שומע את השיעור, אומר לי איזה שיעורים יפים, והוא לא היה זז מילימטר. ביום אחד הוא עושה לי ככה, הוא ליד כולה. הרב, למשל, אצלנו בבית שנוהגים לראות טלוויזיה, נוהגים. מקום שנהגו, מסכת פסחים. נוהגים. אני יכול לשים את הטלוויזיה עם שעון שבת ליום טוב? איזה קושייה. אתם מבינים? באיזה פלפול יפה הוא הביא לי את זה. אני מסתכל עליו ואני אומר, ריבונו שלם, ברוך אתה השם משנה הבריות. תגיד לי, זה בן אדם נורמלי? והוא שואל את זה בשיא הרצינות ליד כל הקהל ביום שלישי ביהוד. בוא, מה הולך עם הבחור הזה? הכל בסדר, תכין במוח. מה אני אעשה? אני אבייש אותו? אמרתי, עוד שמה, זה אסור, יש בזה בעיות, לא שייך להפעיל טלוויזיה. אבל למה זה עם שעון, ואנחנו, זה עושה לנו עונג חג? אתם מבינים? רבנו של העולם, הוא עושה שבת, הוא יושב עם הפיצוחים שלו, והוא נהנה מהחג עם הטלוויזיה. חיל רסה, קבלה דפו, באמת, הדפו רבותיי, הדפו, אנחנו נהיה משוגעים. אתם יודעים מה הכי גרוע בעולם? חז"ל אומרים, ולירושלים אמרת לה, הנני נשפט אותך על אומרך לא חטאתי. תראו, הקדוש ברוך הוא מקבל הכל. חטאת, עבית, פשעת, רצחת, עבדת עבודה זרה, אנשים אחרים. את כל הדור במרכאות זיקית, עשית זיקוי הרבים, נתת לכולם לעבוד עבודה זרה. היית מנשה. הכל בסדר. אתה חזרת בתשובה, בוא הביתה. הביתה, תקשיבו טוב. אבל אחד שעשה רק עבירה אחת. לא מלא. הוא לא החטיא בעבודה זרה. רק עבירה אחת. הוא רק גנב. הוא רק, אני יודע, נפל עם איזה עבירה של נידה. והוא עומד על שלו ואומר, לא עשיתי כלום. עליו נאמר, מחשף ושעב לא יצליח, ועל השני, הוא מודה ועוזב ירוחם. אתה הודית? גם אם עשית עבירות הכי גדולות, בוא הביתה. קיבלתי אותך. הקדוש ברוך הוא שונא שקרנים, תדעו לכם. דובר שקרים לא יקול נגד עיניי. ולירושלים אמרת לה, הנני נשפט אותך על אומרך. על מה? על מה אני נשפט את ירושלים? לא על העבירות, על אומרך לא חטאתי. רבותיי, אין משהו יותר מעצבן ממישהו עומד מולך בעזות פנים. לא עשיתי כלום. בוא'נה, הוא שבר את כל השכונה. לא עשיתי כלום. אני אומר לך, לא עשיתי כלום, מה אתה רוצה ממני? בא לך לרסק אותו, תגיד לי. במקום תעמוד, תגיד סליחה, טעיתי, אני ממש מתחרט. דבר! נחשף ושאב לו... רבותיי, אצל הקדוש ברוך הוא, תדעו לכם, אין משהו בעולם שאפשר להגיד שהקדוש ברוך הוא שונא כמו שקרן. והקטע הזה של עזות פנים הזאת להגיד לא עשיתי כלום, נחשף ושאב לו יצליח.